שלום לכם וערב טוב. שעות של מתח בישראל. האם משלוח התרופות לחטופים בשבי יגיע ליעדו? אחרי הפרסה והתנערות של נתניהו מאחריות להעביר את המשלוח הזה בלי בדיקה, בשעה זו צהל בודק את מסעיות התרופות במעבר כרם שלום, ועכשיו מחכים לראות האם חמאס גם יכניס אותן לתוך הרצועה. מיד כל הפרטים בנושא הזה של העברת התרופות. אבל עוד קודם לכן, 3 לוחמים נפלו בקרבות ברצועה ביממה האחרונה. סמל ראשון אוריה איימלק גושן, בן 21 מירושלים, לוחם בסיירת גבעתי. רב סמל ראשון במילואים זכריה פסח הבר, בן 32 מירושלים, לוחם שריון בגדוד 87. רב סמל מתקדם במילואים יאיר קץ, בן 34 מחולון, לוחם שריון בגדוד 87. ובתאונה מבצעית במרכז הארץ נפל רב סמל ראשון במילואים אנואר סרחן, בן 26 מחורפש, לוחם בחטיבה מרחבית עציון. יהי זכרם ברוך. אנחנו רוצים לפתוח עכשיו עם אזהרת הרמטכ"ל הרצי הלוי, שאומר הערב בפיקוד הצפון, הסבירות למלחמה בצפון גבוהה מבעבר. הנה הדברים שלו. אימונים תמיד היו דבר מאוד חשוב, ואני חושב שהרבה יותר חשוב עכשיו. אנחנו עושים פרק של הגברת מוכנות ללחימה בלבנון. יש לנו הרבה מאוד לקחים מהלחימה בעזה. רבים מהם רלוונטיים מאוד ללחימה בלבנון, ויש כאלה שחייבים לעבור התאמה. אנחנו רוצים להגיע בלבנון למטרה מאוד ברורה. זה להחזיר את התושבים לצפון, כל היישובים בצפון. אנחנו מבינים שהדבר הזה חייב לעבור דרך שינוי מאוד משמעותי. אני לא יודע מתי המלחמה בצפון. אני יודע להגיד לכם שהסבירות לזה שהיא קורית בחודשים הקרובים היא הרבה יותר גבוהה ממה שהיה בעבר. אני יודע להגיד לכם שאני חושב שאנחנו מתחילים אותה עם הרבה יותר יתרונות. ניצחון, ביטחון עצמי אצלנו, ביטחון יורד אצלם, הרבה מאוד ניסיון, יכולות, הפתעות לייצר, התקדמויות שנעשו. מה שנשאר, להתאמן ברצינות, רוח חזקה של האנשים, וכשנצטרך אנחנו נלך קדימה בכל הכוח. אנחנו רוצים להיות עם הדברים המפורשים מאוד של הרמטכ"ל בערב הזה. רועי שרון פרשננו, כדי להבין ממך אולי ברקע מה נאמרים הדברים האלה דווקא עכשיו. קודם כל, כשהרמטכ"ל אומר את זה ככה באופן פומבי וצה"ל מפיץ את הדברים האלה, המטרה היא גם להכין את הציבור, גם להכין את המשפחות של חיילי המילואים, וגם לשלוח מסר לחיזבאללה שאומר, אנחנו מוכנים, אנחנו יודעים שזה מתקרב, להפתיע אותנו, אתם כבר לא תצליחו, אנחנו במוכנות הכי גבוהה שהייתה, אחרי שכבר הצלחנו לפגוע בחוליות של רדואן ולהרחיק אתכם מהגדר, ככה שבעצם הרמטכ"ל גם מנסה קצת, כשהוא אומר את זה, שהסבירות עלתה והיא גוברת בחודשים האחרונים למלחמה, המטרה שלו היא גם לצמצם קצת את הסבירות למלחמה, אבל צריך להגיד, כשאנחנו רואים כרגע את האיומים על מה שלא מאפשר לתושבי הצפון לחזור לבתים, שזה גם הכוחות רדואן שנמצאים עדיין במרחב של הגדר, גם אם הם לא 100 מטר מהגדר, אז הם 3 קילומטר מהגדר, הם עדיין במרחב שעלול לחדור לתושבי הצפון, גם אם צה"ל יתגבר ויוסיף עוד ועוד חטיבות, אבל בעיקר טילי הנ"ט, אנחנו רואים את האיום הזה שהוא מעבר לטווח של 3-4 קילומטר, שם זה כבר מגיע גם ל5, 6 וגם 8 קילומטר טילי נ"ט, ועד שזה לא יסתיים, ושיהיה ברור גם שאין כוחות רדואן במרחק הזה, וגם שאין טילי נ"ט, תושבי הצפון לא יוכלו לחזור לבתים, וככל שצה"ל מצליח ומביא שם הישגים, זה עדיין לא מספיק בשביל להחזיר את התושבים לצפון, ולכן הרמטכ"ל אומר, הסבירות למלחמה הולכת וגוברת, כי סיכוי להסכם הוא לא מאוד גבוה, והאופציה השנייה היא מלחמה. תודה רבה רועי, ואנחנו נשארים בצפון. הדברים האלה נאמרים בסוף של יום קרב בצפון, בשעה האחרונה אזעקות באזור מירון, ונבדק עם כטב"ם התרסק באזור המוצב הצבאי רובי אמרשלג בגבול לבנון. אנחנו עם העדכונים שלך בערב הזה. נכון מיכל, אז ההתראות האלה על חדירת כלי טיס עוין שהופעלו לפני כשעה וחצי באזור מירון, ככל הנראה שוגרו 2 מיירטים לעבר כלי טיס שחדר מלבנון ולא התרסק בסופו של דבר בתוך שטח ישראל, ככל הנראה הוסב על עקבותיו וחזר לתוך לבנון.
בלבנון מבלי שיורט, ולאורך היום הזה ראינו גם שיגורים של רקטות לעבר ראש הנקרה והגליל המערבי, גם טיל נ"ט לעבר מטולה, שוב לעבר אותה שכונה שמופגזת שוב ושוב, וטילי בורקן ששוגרו אל מוצבים בהר דוב. ובצה"ל מספרים לנו שגם החוליה ששיגרה את הרקטות לעבר ראש הנקרה חוסלה, גם חוליה אחרת שעמדה לשגר טילי נ"ט ורקטות מכפר אל-חיאם שסמוך למטולה, היא והמשגר חוסלו, וגם משגר שביצע את הירי לכיוון הר דוב. זאת תמונת המצב ביום הזה בצפון. רובי, תודה רבה על העדכון הזה.